מסודר פה מצליף בטוח. לא, מה, אתה גר במזבלה? משהו כזה. לא יותר חסוכה. לא, עזוב, לא צריך. אתה סוכרתי עכשיו? אתה חולה בכל המחלה. לא, אני לא חולה, אני פתאומי עכשיו. מה, אתה לא מבין במי נתקעתי? נתקעתי בענת. יש לה שני ילדים, אחד תינוק, אחד ממש קטן, וראיתי אותה דוחפת את העגלה, והיא בהיריון. אני לא עושה. טוב, לא משנה. יש לה את זה? בשביל זה באת? אני חשבתי שאתה באת כי אתה רוצה שאנחנו נהיה חברים שוב. אני לא מבין איך הצלחת למחוק אותי מהחיים שלך בדקה. במקום שהיית צייצה את הגיטרה, היית יכול פשוט לסמס כי הייתי נותן את זה לשכנה שלך. טוב, זה פה? איפה זה? זה בחדר השני? אני אלך להביא שאתה מביא. ממה אתה נפגע בדיוק? אתה שעומד עליי פה כל הזמן. הנה, עכשיו אתה עומד עליי. אתה נעלב מכל דבר. אני הייתי בתקופה קשה, יכולת להבין את זה. היית יכול להיות קצת יותר רגיש ולהבין. אתה חושב שאתה קדוש, אבל אתה מתנשא. לא כמה רגשי נחיתות, הרגת אותי. טוב, אתה מביא לי את זה ממה? לא, אתה מביא לי את זה. אני אסתם מעניין. איפה, אמא? אני אבין לך, אתה רק אם תענה על שלוש חידות. וואי, זה מתיש אתה? טוב, אז אין גיטרה. טוב, אני אקח את שלך נראה לי. מצחיק.